מרכז סיוע שלום. שלום, קו הסיוע לגברים ונערים נפגעי תקיפה מינית. המרכז בשבילי הוא עוגן של מחויבות לתקווה. חלק גדול מנפגעות זה גם מקום כמו בית, במקום שלא היה להם בעצם אף פעם. והמרכז בשבילי זה בית. בית מלא בנשים מדהימות ומהממות. קו הסיוע, שזה פשוט קו החירום שבו אישה יכולה פשוט להתקשר ולהעביר איתך 20 דקות קשות, לילה שהיא לא מצליחה לישון, כשעובר עליה משהו והיא נסערת, לאו דווקא כשהיא בקרייסיס של משהו שקרה לה עכשיו. פונה התקשרה, ובתחילת השיחה בקושי הצליחה להוציא קול, וכשהיא כבר הצליחה להוציא קול, זה היה גאיות של בכי. וכשכבר יצאו מילים, המילים היו, אני לא חושבת שאני יכולה לחיות בעולם שיש בו גברים. בחור שהתקשר עם סיפור של פגיעה מילדות, והוא רצה אחרי כמעט 20 שנה ללכת ולדווח על זה במשטרה. בהזדמנות אחרונה ככה הוא הרגיש להשמיע את הקול שלו ואת הסיפור שלו. אני מרגישה שזה מין פסיפס כזה של המון פרצופים ורגעים. ושעות ומפגשים ועיניים ודמעות. זה המון שיחות שמתחילות בחושך מוחלט, שבעצם אישה בוכה ואין שום תקווה, ולאט לאט בשיחה אני מצליחה, אני מרגישה שאני מצליחה עם הנפגעת בעצמה להתחיל להכניס חרכים של אור, והשיחה נגמרת במקום אחר לגמרי. כי יש לא מעט שיחות מהסוג הזה שנגמרות בנימה הרבה יותר קלה ואופטימית מהנימה שאין מתחילות בה. הוא פחות ייאוש, יותר תקווה. התקשר בחור שלא הזדהה. הבנתי מהר מאוד שהוא מגיע מהמגזר החרדי. הוא כמעט לא דיבר. בעצם כמעט שתקנו 50 דקות ביחד. שבמהלכם הוא בעיקר בכה, ואני קצת ניסיתי לדובב אותו פה ושם להבין על מה מדובר. ומבחינתי הרגשתי אחר כך שנתתי לו סיוע מרביב, שבאותו רגע לבן אדם הזה היה מישהו שחיבק אותו, גם אם זה דרך הטלפון, חיבוק וירטואלי, אבל חיבוק שכנראה הוא לא קיבל לפני זה, ואני לא בטוח שהוא גם יקבל אחרי זה. ככה היא זוכרת את הזיכרון הראשוני שלה מגיל 3, גילוי הריות. היא אומרת שהיא עברה את הגילוי הריות, והיא בטוחה שגם האחיות שלה זה היה משהו שאף פעם לא דובר. כמו לחיות בכלא, במקום שהאבא יהיה בכלא הזה, היא הייתה בכלא הזה. שילמה מחיר מאוד מאוד יקר, בגלל שהיא בתוך מסגרת כזאת. ובסוף השיחה היא אמרה תודה על הקשבה אקטיבית. ואני חשבתי על ההקשבה האקטיבית מבחינתי, שבשום מקום בחיים אני לא כל כך קשובה, לא לילדים שלי ולא לבעלי ואפילו לא לעצמי ובעבודה. פה זה מין השפורפרת, היא ממש בתוך האוזן, ושיחת סיוע שהיא באמת באמת משמעותית, אני רק בשיחת סיוע. אני אמין שכל אחד ואחד מאיתנו, גברים במיוחד, שבאים באמת חבורה מאוד מיוחדת, שכל מטרתה היא באמת ליצור איזשהו שינוי חברתי. כל הנפגעות הם קשה להם, אבל כשאתה שומע על נכה בכיסא גלגלים שהמטפל שלה פגע בה, ואתה עובר את התהליך של הגשת התלונה ורואה את החדלות אונים שלה, זה אחד הדברים שאני זוכרת, שלמרות שזה היה מזמן. פגשתי אותה בחדר הזה, היא ישבה פה מולי, והיא פשוט רעדה, והיא לא הבינה למה. וכשהיא יכלה להתחבר לעוצמות שלה, אז זה היה בסדר להרגיש את הפחד ואת החוסר אונים, ולהכיל אותו, לא לפחד ממנו, לנרמל אותו, להבין שהסימפטומים הגופניים האלו קשורים לפגיעה המינית שהיא חוותה בילדות. זה למעשה התכלית של ההתנדבות כאן, להיות בשביל מישהו אחר ברגעים הקשים. הבחורה נוסעת להתחתן עם מישהו בנישואים מאורגנים באחת מהרפובליקות המזרחיות של ברית המועצות לשעבר. והבחורה, שומו שמיים, לא בתולה. הייתה מאוד נסערת היועצת, מאוד נרגשת ומאוד נסערת. מה עושים עם מצב שהוא נשמע ונראה כמו קטסטרופה שהולכת להתרחש? אז אני יושבת בחדר, שאני באה אליו פעם בשבוע, מוציאה את הספרון הסגול שלנו ופותחת בעמוד של איחוי בתולים.
עברנו מקטסטרופה לשיחה של, אולי הדרך הכי טובה להגיד את זה, תוכנית פעולה. היא אומרת, הצלת לנו את הילדה. גם תהליך ההכשרה של המתנדבים הוא ארוך ומשמעותי. חצי שנה של מפגשים פעם בשבוע. שמבחינתי עד היום ריח של איזול זה ריח של המכון הפתולוגי. ואני שמחה שכחלק ממרכז הסיוע וחלק ממרכזי הסיוע, והצלחנו להקים חדר מיוחד בבית חולים שבו באמת בחורה שעברה איזושהי תקיפה יכולה להגיע לשם ולעשות שם את כל ההליך של הטיפול, של הבדיקות, של הגשת התלונה אם צריך. בחברה שלנו מאמינים שתקיפה מינית היא דבר שקורה בחוץ בסמטאות חשוכות על ידי בן אדם זר עם איומים בנשק או בסכין וכולי. רוב המקרים קורים בסביבה מוכרת על ידי בן אדם מוכר, לרוב תוך הפעלת, לרוב תוך הפעלת לחץ רגשי. אף אחד לא מדבר איתנו מעולם על הדברים שאת דיברת איתנו היום, ובעצם עד שהגעת, כך הן אמרו הבנות, לא חשבנו שבכלל יש לנו זכות ללכת ולהתלונן על זה. כמה זה חשוב להיות שם, כמה זה חשוב לתת להם לדבר על, על הנושא, וכמה לפעמים לא מדברים עליו בכלל, על מה נעים להם ולא נעים להם, על הגוף שלהם, על הזכות שלהם לגבולות שלהם ושלא יפגעו בהם. מותר לא לקיים יחסי מין, מותר להחליט שהסיטואציה הזאת לא נראית לכם, שיש כאן ניצול. יצאתי מהעדות, הרגשתי שניצחתי. ניצחתי את האימה, את הפחד, את הכאב, את ההשפלה שמלווים כל פגיעה מינית. וניצחתי גם את כל המסע המפרך והקשה שעוברות נשים במסע בהליך פלילי. אני יצאתי בתחושה מאוד מאוד אופטימית, כי הרגשתי שאחרי בערך 40 שנות פעילות פמיניסטית ענפה, סוף סוף הקול שלנו נשמע. כאשר הייתי חלק ממשמרת מחאה ותמיכה ליד בית המשפט, הסיסמאות והמשפטים שאנחנו נוהגות לומר, את לא לבד וכולי, קיבלו ככה תוקף מאוד מאוד חזק ומשמעות גדולה כשעטפנו אותה שם ובעצם היינו עדות לניצחון הזה. תודה למקום הזה שיכול להכיל את כל המורכבות הזאת ואת היכולת לשנות. את המציאות. יש פעמים שאני מרגישה שלבוא לכאן, למרכז סיוע, זה קצת כמו לשים יד על הלב ולשיר את התקווה, כל עוד בלב יש תקווה.